הפועל רמת גן נגד הפועל אקו, האורדונים בצבע אדום שחור בלבן, הפועל אקו. יאללה, כדורגל. שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון הלאומי, כמו שאמרת, בוני, יש פה משהו כמו בערך, משהו כמו 400-500 צופים של שתי הקבוצות, אנחנו מוכנים לצאת לדרך, השופט כבר נמצא במרכז המגרש, השופט שלנו להיום שלב ססון עם הפועל רמת גן נגד הפועל אקו, רז אבי הזכיר את הנתון, הפועל רמת גן עם שער אחד בלבד העונה, זה גם קרה בגביע הטוטו, הפועל אקו אבל מגיע אחרי ניצחון במחזור שעבר על בני לוד, עם מקום טוב ועם רצון אולי לחלום על פלייאוף עליון, בעיקר הקבוצה הזאת של אלון זיו שממש הוקמה מחדש לגמרי אחרי שירדה ליגה, גם היא יודעת שלחזור לליגה הראשונה זה ייקח לה כנראה קצת זמן. אז הנה הפועל אקו פותחת את המשחק עם כדור ראשון בלבן, פה תוקפת את השער שמימין, יופי של דאבל פס כבר על הקו, אבל כדור הזה יוצא. אין שום בעיה, נתחיל עם הפועל רמת גן, הקבוצה הביתית, טל בומשטיין, שמוליק מלול, ברניסלב יובנוביץ', ירין אברהם, טל בנש, רז נחמיאס, ג'ורג' אודני, צלי שר, עידן גולן, דור חוגי והקפטן בחוד, יובל אבידו, מספר 11. אצל הפועל אקו, רום אילוז, דוד אמזלג, גל ברל, ג'ואל דמאו, מיקי יזו, עדי קונסטנטינוס, בקישור עם גל קולני, הרכש החדש של אלון זיו, שהגיע מהפועל פתח תקווה, אמיר מחג'נה, נאור אבודי, אליאור סיידר ואמיר חלילה, הם ה-11 של החבר'ה מהצפון. כדור כבר של הפועל רמת גן, בעיקר כרגע זה קורה בחלק ההגנתי עם ברניסלב יובנוביץ', כדור ארוך שלו לכיוונו של אבידור, ההגנה של הפועל אקו מצליחה להקדים אותו עם הנגיחה של ברל, ועכשיו זה יהיה מיקי יזו המגן השמאלי, שולח כדור ארוך קדימה, לא מגיע לזה חלילה אולי, אבל עכשיו יובנוביץ' לא טועה כמו במשחק הקודם נגד הפועל פתח תקווה בדקה ה-90, הנה כדור ארוך, הכדור הזה עדיין במגרש, עכשיו הוא יוצא, יהיה של אקו.
קדימה. לך הלילה. נסה למסור אותו, לא כך מצליח. כדור לג'ואל דמאו. עושה רושם שמשחק את הפועל אקו עם שלושה בלמים. זה אומר שהחבר'ה שלה עולים למעלה, עדי קונסטנטינוס כבר נכנס לביתרקת המגרש, יש כאן עבירה, אין עבירה, הפועל רמת גן, היא זאת שיכולה לצאת, אבידור מחכה למסירה, עדיין לא מקבל אותה, עכשיו זה מגיע לכיוונו של אבידור, מצוין, אבידור יכול לבעוט, לידיים של השוער רומי לוז, יש לנו ניסיון ראשון במשחק, בדקה השלישית. יופי של ניסיון. האמת, גם שמוליק מלול צריך לקבל מילים טובות על הכדור הארוך. אילוז עם הביטה קדימה. זאת הפועל אקו, עם ג'ואל דמאו. כדור טוב. כדור ארוך. ולכדור הזה, דוד אמזליג לא יכול להגיע. ניסיון מעניין של אלון זיו לשחק עם שלושה בלמים. זה היה המסירה של אודני. הפועל רמת גן לא מצליחה לייצר עם זה יותר מדי ומאבדת. היה לחץ שם. זהו עודני. עוד מסירה אחת, שמוליק מלול כבר עושה את התנועה לכיוון מעלה, אבל זה לא מגיע אליו, אלא דווקא לדור חוגי. הנה בא הלחץ. זה מסוכן, ועכשיו חוגי מצליח לחטוף את הכדור, נכנס גם לתוך הרחבה, חוגי מיישר כדור, ו... הבעיטה הזאת נבלמת בהגנה. עדיין הפועל רמת גן, איזה יופי של החלפת מסירות, אבל לא יוצא מזה גול. מחכים לביתה של רומי לוז, השוער, הנה היא מגיעה. מי יעלה ראשון? דווקא שמוליק מלול עולה ראשון. עכשיו ההגנה של הפועל רמת גן, אבל זה מגיע עד לאמזלג. יופי של הקפצה אל האמצע, יש שם נבדל. מגיע הלחץ. לא מספיק טוב, לא עובר את קו הקישור של הפועל אקו. וואה, איזה גוף של אודני. ומיד לחוגי, עם היציאה קדימה, של הפועל רמת גן. מלול כבר מתחיל את התנועה על הקו. דרך ההגנה, יובנוביץ'. ירין אברהם לבנש צריך להישאר באמצע אבל לא מקבל, גם הכדור הזה לא מספיק מדויק וגם זה בחוץ. אברהם בנש אל האמצע, צריך להישאר. חוגי כבר באמצע, מה עושה מלול?
חמש. שוב עודני. פועל המתגן בשליטה מלאה. חוגי מגיע לקבל כדור. לריבונו של נחמיאס, למלול, וחזרה לנחמיאס. כדור ארוך, לצד השני. רגע, זאת טעות, וזה יכול לעלות גם ביוקר. הנה ניסיון גבוה מעל השער. חלילה לוחץ. למלול. דרך טל בומשטיין. אבל שימוש בין ביד. זה אסור. כדור ארוך, כדור חופשי של הפועל עכו עם קונסטנטינוס. הגבה אל האמצע, לא עובר אפילו את הקו הראשון, אבל כדור נשמר אצל הפועל עכו. מיקי יזו, עכשיו הוא נותן אל האמצע, זה יכול להיות אחת אפס, אבל השחקנים של הפועל עכו מתנגשים. הביטה הזאת לא באמת מאיימת. זה רושם שיותר השחקנים של עכו יפרו אחד לשני שם ברחבה. הנה שוב הפועל רמת גן יוצאת קדימה, זה יכול להיות מסוכן. עכשיו הפס לחוגי, ואף אחד לא שם את זה בפנים. זה קרוב, עוד מצב ועוד מצב. כדור ארוך. כדור טוב. רגע, מחאג'נה. מסירה טובה, גם הכדור הגיע לך לילה. קונסטנטינוס, איזה יופי של הקפצה. אמזלג מכניס אל האמצע, נגיחה פעם אחת, ופועל רמת גן יוצאת קדימה. גולן נופל,
יש ריקה. שוב אצל ג'ואל דמאו. אתם מצטרפים אלינו בדקה 14 עם לא מעט מצבים כבר שראינו של הפועל רמת גן שמרגישה הרבה יותר בנוח בבית שלה ותוקפת דרך דור חוגי, דרך המגן שלה שמוליק מלול עם יובל אבידור שם בחוד, אבל עדיין לא מצליחים למצוא את השער, לכבוש את השער הראשון שלהם לפחות בליגה הלאומית העונה. עכשיו בוא נהיה עם מיקי יזו ועם היו דווקא עם הפועל אקו, אבל הכדורים האלה כמו שאתם רואים לא מספיק מדויקים וזה יוצא החוצה. יש פה קהל טוב האמת צריך לומר, קהל של הפועל רמת גן כל הזמן מעודד. נכון, הוא במרכז המגרש של הקבוצה. אני יכול לספר לכם בכלל, אם אנחנו מסתכלים על הספסל של הפועל רמת גן, הוא מורכב כולו משחקני נוער. ממש שחקנים, לחלקם עוד יש גיל נוער. עד כדי כך, חסרים שחקנים. הנה שוב, הניסיון של הפועל אקו. לאחור, אבידור לוחץ, דמאו מצליח לשלוח את הכדור שלו קדימה לקונסטנטינוס, אבל הוא מאבד, ובסוף הכדור הזה יוצא. המלחמה של ג'ורג'ו דני. אקו שוב, אבל איזה יופי של ירידה אל הדשא של אודני. זה עדיין לא הסתיים. מסירה הזאת תגיע לאמזלג? לא תגיע, מלול, מקדים אותו. רגע, מה השופט אומר? פנדל! כדור עונשין מ-11 מטרים, מלול מכשיל בתוך הרחבה, ויש פנדל לזכותה של הפועל אקו. פנדל! פנדל לזכותה של הפועל אקו, עבירה בתוך הרחבה, עבירה של שמוליק מלול, המגן השמאלי של הפועל רמת גן, והזדמנות לפועל אקו לעלות ל-1-0. טעות בתוך הרחבה, באמת. בואו נראה את הפנדל של הקפטן של אליאור סיידר. יש בעיקר שריקות בוז לבועט, לא יותר מזה, גם הם מבינים שהייתה שם טעות של המגן שלהם והפנדל הזה לגמרי היה. השופט היה גם מאוד מאוד קרוב לאירוע, אי אפשר לפספס את זה. אליאור סיידר, בהחלט מהשרידים, אחד מהשחקנים הבולטים והקפטן
של הפועל אקו ליד הכדור. וזה הולך אל הרשת. 1-0. הפועל אקו. עולה ליתרון. הגול הזה קורה בדקה 18. 1-0 להפועל אקו, הקבוצה האורחת. נזכיר, אקו כבר ניצחה במחזור הקודם. יש לה 4 נקודות. עכשיו בתוצאה הזאת וירטואלית כבר עם 7. רגע, לא היה כאן נבדל. אבל בסוף זה אצל השוער בומשטיין. חלילה, היה מאוד קרוב. הסיבוב הזה של סיידר, אבל רמת גן מצליחה לחטוף את זה. מלול, לאחור לשוער שלו בומשטיין. בני, מבקשים שטיפה תוריד את הגיין שלי, תוריד את הווליום שלי. בתוך המגרש? לא. כאן יש יתרון. הפועל רמת גן תעשה עם זה, בנש, קצת מסתבך שם, אבל הנה בא הדאבל פס, יפה מאוד ההתקפה הזאת של הפועל רמת גן, אבל הכנסת הכדור הייתה קצת פחות טובה, זה עוד לא הסתיים, עכשיו בעיטה, וזה כן מסתיים. לא עם הרבה, עם כל ענות חלושה. שוב הכדור הזה יצא לפועל רמת גן. נמצא להישאר לאחור, למלול. עכשיו הפועל רמת גן תשלוט אפילו יותר. בנש. ניסיון להחליף מסירות עם גולן. זה יוצא החוצה.
חזרה לסרבי. חוגי. של מחאג'נה שם להתערב. קצת ויכוחים על איפה הכדור באמת צריך להיות. לתוך הרחבה לא מספיק טוב, עוד ניסיון של חוגי להקפיץ, אבל מה אומר השופט? נבדל. זה בפנים! 2-0! איזה יופי של גול! אמיר חלילה עושה את השני, דקה 25. 2-0 לזכותה של הפועל אקו, זאת תוצאה מאוד מאוד מפתיעה. הנה שוב הפועל רמת גן תנסה לחזור, אבל התוצאה הזאת הולכת להיות סופר מפתיעה. שוב הניסיון של הפועל אקו לצאת, וזה טוב, אולי כבר השער השלישי! החוצה! כמה שזה היה קרוב! כדור לאחור, אילוז עם הבעיטה.
כדור של אבידור, תראו איפה הוא נמצא, חלוץ של הפועל רמת גן, מאוד מאוד רחוק. אתם איתי פה ועם הלחץ הזה של הפועל רמת גן לנסות לקחת משהו בהתקפה הזאת אולי על הפועל אקו, 2-0, תוצאה מאוד מאוד מפתיעה עם הטעויות, ומקודם רז דיבר על הלחץ, על המאמן, על דני גולן, בטוח שהוא גדול הרבה יותר עכשיו. אנחנו לא שומעים איזה שהם שריקות בוז באמת מהקהל של הפועל רמת גן, זה באמת עוד מוקדם צריך לומר. הנה עוד ניסיון שלה עם הכדור הזה. הבעיטה הזאת מהאוויר כמעט. כדור של רמת גן, חוגי, זה טוב, לגולן, יש לו טכניקה טובה ויש גם עבירה עליו, שופט לא מוציא צהוב כאן, אבל מסמן בדיוק היכן הכדור, רוצה את הכדור, לשים אותו, מסמן אותו עם הספרי. כדור חופשי, לאבידור. הנה בא הכדור החופשי הזה, בעיטה טובה לעבר השער, לידיים של השוער, רום אילוז לוקח את זה, איבנוביץ', הבלם הסרבי של רמת גן עם הניסיון. אבל רמת גן הולכת להגביר קצב יותר ויותר. שוב חלילה. יזו. כדור ארוך לתוך הרחבה. רגל טובה שם של ירין אברהם, ומיד מגיעה עוד הרחקה. שוב יזו. קונסטנטינוס, איזה יופי של עקב, עכשיו הפס הזה לכיוונו של חלילה לא מספיק טוב, נאור אבודי, אבל זה לא רע. אורדני למלול, פס קצר עם אבידור והיציאה קדימה דרך עומר צלישר. חוגי, לא טוב, התנועה הייתה פחות טובה של אבידור, של גולן במקרה הזה. עוד הרחקה של אברהם, זה יכול להיות מסוכן מבחינתה של רמת גן, היא לוחצת. ההרחקה הייתה פחות טובה במקרה הזה של אמיר מחג'נה. מלול, אין שריקה לעבירה, שופט אומר להמשיך, הוא גם קרוב לשם. מלול, אבידור לא מצליח להגביע, אבל זה עדיין נשאר של הפועל רמת גן. צלישר לא מוציא את הכדור החוצה, דווקא המאמן שלה מסמן להם להוציא את הכדור החוצה. עכשיו זה קורה. חבר'ה מנצלים את זה קצת לשתות.
יש חילוף אצל הפועל אקו. ייכנס אנס מחמיד במקומו של 45, אמיר חלילה. חובש השער יוצא החוצה. אלאקו נמצאת עכשיו בשחקן אחד פחות כי קונסטנטינוס גם נמצא בחוץ. אבידור לא טוב, הנה הניסיון אבל עכשיו של הפועל אלאקו לצאת קדימה, אם היא תעשה את זה מספיק מהר. זהו מיקי יזו מאבד את זה, לא אצל בנש, כניסה אל האמצע, הנגיעה של אבידור, אבל צלישר לא נמצא במקום כדי לקבל את זה, המסירה לא הייתה משהו. ודווקא כדור לעבר אנס מחמיד, דוחף שם אנס מחמיד והשופט תופס אותו. הפועל רמת גן, איבנוביץ' מחליף מסירות עם צלישר, מלול, אם הוא יגביע אין שם אף אחד שיכול לקבל את זה. האמת עכשיו אנחנו נכנסים, צלישר, איבנוביץ' ואודני, אנס מחמיד לוחץ עליו, לא טוב. הצד השני חלילה, תראו פה נמצא מיקי יזו, איזו מסירה יפה שלו לידיים של בומשטיין. צלישר, מסירה פחות טובה אבל עדיין הוא תצליח לתת את זה לירין אברהם. הנה בא בנש, כדור אל האמצע, שוב לצלישר, התקפה יפה של הפועל רמת גן, הנעת כדור טובה של הצלישר באמצע, אם יגיע לזה, לא, חלילה מקדים אותו, עכשיו גם יש פה עבירה. ראיתה של קולני, גל קולני, הרכש החדש. חופשי לזכותה של הפועל רמת גן, האם זה יוליד את השער? צלישר ליד הכדור, מספר 6. הנה בא צלישר עם ההגבעה, ההרחקה הזאת מעיפה את הכדור. מלול, אבידור נופל, אבל עדיין כדור של הפועל רמת גן.
גולן יכול לחפש פליטה מהמצב הזה, איזה סיבוב יפה שלו על שני שחקנים, שוב גולן נופל, השופט אומר שום דבר במקרה הזה. חלילה יזו, וכמה חזק שם אודני, אי אפשר לעבור אותו. השופט לא נותן לחדש את המשחק, יש טיפול. ארוך לעברו של אבידור, לא עובר את ההגנה. מלול עם אבידור, מנסה לעשות משהו, שוב מלול לאחור, ברניסלב יובנוביץ' אל האמצע. מה תעשה פה למד גן עם המסירה הזאת, עם הכדורים האלה לרז נחמיאס או דני? יובנוביץ' מתחנן למסירה אבידור, איזה סיבוב שלו, נופל, שום דבר. הרבה יותר חזק ממנו ג'ואל. יובנוביץ' לא טוב. הפועל אקו חוטפת את זה, המסירה של בני שהייתה ממש לא טובה, ויאזו, אולי אקו תעשה אפילו את השער השלישי, יש לה הרבה שחקנים בהתקפה הזאת. יאזו מחפש, מוצא את אנס מחמיד, קולני ינסה להגיע לכדור הזה ולא מצליח, דווקא אולי עכשיו בהזדמנות לתפוס את אקו, לא מוכנה בהגנה, אבל לא עם מסירות כאלה ולא עם ניסיונות כאלה. והנה שוב אקו נפילה, שופט מביט, אומר שום דבר. כדור חוץ, לא, נשאר במגרש, קולני, יזו, מסירה אל האמצע, לא מגיע לאנס מחמיד, גולן עם הנגיעה, שמוליק מלול, הרים את הראש, רואה את אבידור, מתחיל את התנועה, צלישר, לא טוב לאבידור, ג'ואל דמאו, אבודי, נאור אבודי מחפש שחקן פנוי, עכשיו נותן את זה לסיידר. עוד ניסיון להכניס לאנס מחמיד, שופט אומר לא הייתה נגיעת יד. הנה עוד איבוד כדור של רמת גן, מדהים. אבודי, סיידר, יזו, מבט נוסף, כדור טוב, אנס מחמיד באמצע, מתחיל כדרור, קולני, יופי של פס, קונסטנטינוס. מה עושה קונסטנטינוס? לקולני. הנה רמת גן עם אבידור, הפס הזה טוב, גם הניסיון השתלטות של גולן, ועכשיו קולני לוקח לו. קונסטנטינוס מביט, מסתכל, רואה את יזו פנוי לגמרי בצד השני, גם מצליח לתת עוד הכדור. אנס מחמיד מבקש באמצע, הכדור הזה לא מגיע. קונסטנטינוס, אבודי לא מצליח לעשות עם זה יותר מדי, אבידור, יובנוביץ' מעיף קדימה, קולני ראשון. המסירה שלו הייתה פחות טובה, אבל זאת עדיין הפועל אקו.
מאחור. חג'נה. דמאו. בחוץ. אבודי. מה הוא עושה? מחמיד. אל האמצע. בלומשטיין לוקח. עוד איבוד כדור. בנש, שתי דקות תוספת זמן למחצית, שוב לאחור. תוספת זמן למחצית הראשונה, שתי דקות. אל האמצע, לאודני, חוגי. הנה בא הפס לשמוליק מלול. אל האמצע, יציאה טובה של השוער, ככה צריך לצאת. רומי לוז. מזירה של יובנוביץ', אבידור, כדור טוב, האם אבידור יצליח להגיע לזה? אילו זמן קדים אותו. אתם אצלנו כאן חברים עם ממש בתוך תוספת הזמן של המחצית הראשונה, עוד בערך כ-20-30 שניות תשמע שריקה למחצית, והיתרון של הפועל אקו מגיע לה, היא שולטת במשחק, הרבה מאוד קרדיט מגיע למאמן לאלון זיו ואיך שהקבוצה שלו משחקת. פועל רמת גן, משהו חסר לה כנראה בקישור שם, כי אבידור עושה תנועה ולפעמים יורד אפילו עד לחצי כדי לקבל את הכדור. זה שיהיה, אתה יודע, זה התרופה להכל, אבל זה לא קורה כאן על המגרש. הנה, אולי עכשיו עם הניסיון של חוגי. שריקה למחצית, 2-0, הפועל אקו, אגב, הכובש השער השני שלה, חלילה, הוחלף, ואנס מחמיד נכנס במקומו. יצאנו לדרך, מחצית שנייה עם כדור של הפועל רמת גן, 2-0 להפועל אקו, הקבוצה האורחת. תוצאה בהחלט מפתיעה. ניסיון ראשון של ברניסלב יובנוביץ' למלול, מחליף מסירות עם דור חוגי, אבל המסירה הזאת של חוגי לא טובה ומזמינה את הפועל אקו לצאת להתקפה, אבל אליאור סיידר קצת נתקע שם. שוב זאת הפועל אקו, מסירה לאחור. הלך הזה, מספר 16 של הפועל אקו, והוא כמובן אמיר מחג'נה. יצאנו לדרך עם המחצית השנייה, אנחנו כבר דקה וחצי בתוך המחצית השנייה, ושימו לב לאנס מחמיד שמנסה ללכת לבד לגמרי, אבל זה לא כל כך ילך לו. דיווחנו לכם ממש עם סיום המחצית הראשונה, חלילה, הכובש השער השני להפועל אקו יוצא בגלל פציעה, ואנס מחמיד מחליף אותו, כדור הזה לתוך הרחבה, יוצא החוצה, ויש לנו קרן להפועל רמת גן, ניסיון ראשון שלה לעבר השער, נראה מה היא עושה עם כדור הקרן הזה,
היו פה לא מעט ויכוחים, אגב, בתוך האוהדים במהלך המחצית, איך נראית הקבוצה, מספיק טובה, לא טובה, האם צריכים עוד שינויים? גם ה-2-0 הזה בטח לא עוזר למזג הרוח שלהם, אבל בואו נראה את כדור הקרן של הפועל רמת גן באדום, שולחת 5 שחקנים לתוך הרחבה, עכשיו זה הופך גם ל-6 לתוך הרחבה, אבל זה לא משהו בכדור קרן, נקרא לזה כך. הרחקה לא כך טובה. שוב הניסיון של רמת גן, עד מלול לרחבה, והנגיחה הזאת הולכת החוצה. ניסיון טוב של הפועל רמת גן, הנה הכדור הזה של עידן גולן, היא מתקרבת, זה משהו. רמת גן, אז נחמיאס למלול, הרבה מתחיל דרך האגף השמאלי שלו, עוד דני צלישר, יובנוביץ', סיבוב של אבידור, גולן לא מספיק טוב, סיידר, אנס מחמיד, מקדים אותו ירין אברהם, בנש, אודני, יובנוביץ' יוצא קדימה, חוגי מנסה לעבור אחד וגם מצליח, חוגי למלול, זה טוב לרחבה אבל לא מספיק מדויק. אולי עכשיו הפועל רמת גן? הנה ביתה, החוצה. קרן נוספת. זו הקרן של הפועל פדד, של הפועל רמת גן. כדור הזה טוב הפעם אל האמצע, ו... רום אילוז נוגע בזה. מוציא את זה לקרן בצד השני. יובל אבידור הוא זה שלוקח את כדור הקרן לרמת גן. כדור הזה הפעם יותר טוב, ו... היי, זה קליטה נהדרת של אילוז. וואו. ראינו את זה ברשת כבר. איבנוביץ' עם הנגיחה.
גולן מוריד את זה לקרקע. בנש. לכיוון האמצע. כדור נשאר בתוך המגרש. מחג'נה. סיידר. יופי של מסירה, אבל לזה מיקי אז הוא לא יכול להגיע. סיידר נפגע שם. מהצד השני עם הניסיונות של קונסטנטינוס לא טוב, אבידור מאבד, אולי אקו תעניש, סיידר לא טוב, שוב מלול. יובנוביץ', ירין אברהם. צלי שר, אבידור, נחמיאס, אנס מחמיד, ודוד אמזלג. קדם. לא מגיע לסיידר. בוא נראה כמה מהר תצא קדימה הפועל רמת גן. בנש. בנש לאמצע, זה טוב. אבידור נותן את הכדור הזה לשמוליק מלול. רגל שמאל טובה יש למלול. חוגי למלול צה להישאר וצריכים לתת איזשהו כדור טוב, אולי עכשיו זה יבוא, כנראה שלא. אברהם בתוך הרחבה הכדור הזה, והנה בא יציאה מיד של השוער רום אילוז, לוקח כדור הזה יוצא החוצה. בנש. עודני. איזה מלחמה של הפועל אקו. צהל אישר. לא טוב. איזה עיבוד כדור של נחמיאס. אמזלג. אל האמצע. קולני. לא מדויק. יובנוביץ'. מלול. בנש. אבידור בכדור ארוך לחוגי. תשמעו, שיתוף פעולה יפה בהגנה. זה עובד. קולני. יזו, חופשי לגמרי. יש לו הרבה שטח להתקדם ליזו. צריך להרים את הראש למי הוא נותן את המסירה. מחמיד, שוב ליד הוא נופל, שופט אומר שום דבר, אבל יש טיפול. יוצא 15 ליאור סיידר, הוא מחליף אותו מספר 9 על חלילה עזת. עזת
לך לילה, או זה שייכנס. זהו, סיידר יוצא. חילוף שני, יוצא להפועל אקו. כדור ארוך של צל אישר לא מדויק. חל מחג'נה הוא זה שמרחיק. זה יכול להיות מסוכה וזה גם יכול להיות השער השלישי. הנה בעזת חלילה, לידיים של השוער, טל בומשטיין, רק נכנס האיש, כבר מאיים. צל אישר. אבידור ירד כדי לקבל. יובנוביץ'. איזה טעות, איזו טעות של ירין אברהם. אבל הוא לא ישלם עליה. מלול, יש לו שטח, מתקדם, הנה בא מלול. הכדור שוב אליו, מנסה להיכנס לרחבה, לא מצליח. דמאו, עוד יש הרחיק. או הוציא קדימה, אפשר לומר. איזה יופי של תנועה, אבל הפעם זה יכול ללכת לרעתה של אקו. בנש, אין עבירה, לאחור. יובנוביץ' אל האמצע, ומיד מגיעה הרחקה. ג'ואל דמאו. הנה חילוף אצל רמת גן, החילוף הראשון. עידו שרון ייכנס אל הקישור. נמצאים בדקה 60, חילוף בפועל רמת גן. יוצא מספר 20, ג'ורג' אודני. מחליף אותו מספר 21, עידו שרון. בהצלחה עידו. שוב כדור אצל רמת גן, שוב הניסיונות שלה. בנש. יובנוביץ' מתקדם, מחפש איזושהי פרצה בהגנה של אקו, ועם מסירות כאלה הוא לא ימצא אותן. מה עושה עידו שרון, הם יצליח להעיר קצת המשחק של הפועל רמת גן. קולני נלחם על הכדור, זה יהיה של אקו.
טובה. אל האמצע, דרך גולן, ינסה להגיע לכדור שוב, מצליח. שופט אומר, קרן, לרמת גן. עידן גולן עם כדור הקרן לזכותה של הפועל רמת גן. פעם נוספת. אולי הקרן הזאת תוביל לשער. עולה באוויר, ואף אחד לא מצליח לנגוח את זה פנימה. ניסיון נוסף להכניס את הכדור. אבל אף אחד לא בועט. עכשיו באה בעיטה, ואנס מחמיד יכול להגיע לכדור. ואנס מחמיד לא מצליח להגיע לזה, כי הייתה בלימה טובה שם בהגנה של רז נחמיאס. אולני. זה טוב, אנס מחמיד, אבל המסירה שלו לא מספיק מדויקת. שרון. עוד כדור של רמת גן. מה יקרה עם זה עכשיו? צהל יישר. מלול. שרון. לצד השני, האם בנש יצליח להגיע? לא. נעקו, אולי בכל זאת, שער שלישי, שריקה לעבירה. כדור חופשי לזכותה של אקו. עולה למעלה ולא הולך פנימה. גם מתחילה התקפה. בנש. זה טוב. גולן. מה יעשה עם זה? כולם נצמדים אליו וגם מצליחים לקחת את הכדור. Yeah.
בנש. אברהם. לא טוב, הנה והיציאה עכשיו למתפרצת אולי של אקו. המזלג, לבד לגמרי. האם מצליח לתת כדור אל האמצע? עכשיו מצליח, אבל פחות מדויק. לצד השני, לא מספיק טוב. הנה היציאה של רמת גן. אבל המסירה, המסירה היא לא טובה של חוגי. מחמיד. עובר עוד אחד. ועוד אחד. ונופל וזוכה בעבירה. קונסטנטינוס לאקו, מגביה את הכדור לרחבה, בחוץ. עוד ניסיון של צלישר באמצע להיכנס, בעיטה טובה! אוי, זה היה קרוב! שרון משתף את מלול. שוב שרון. יובנוביץ' מתקדם, יובנוביץ' מחפש שחקן פנוי, מוצא את אבידור. זה הולך לבלם, לירין אברהם. בנש. גולן. חוגי לא מקבל, בנש מנסה להכניס אל האמצע, ובסוף זה יוצא לכדור קרן. לא מצליח בומשטיין להגיע לזה. בנש. עוד הרחקה. לא טוב. קונסטנטינוס אבל נגע ביד. זה גם יכול לקבל צהוב על הדבר הזה.
לאבי נחמיאס. לצלי שר. מה הם יצליחו לייצר? שום דבר. כי ההגנה של אקו נהדרת. עוד ניסיון אולי בכל זאת. פנש מסר. נחמיאס. יובנוביץ' מרחוק. לא טוב. נחמיאס, בנש, שוב בא נחמיאס, עד לצד השני, יובנוביץ' לרמת גן, לא מצליחים להגביע את הכדור אפילו למרכז הרחבה, אולי עכשיו זה בא, בעיקר הפועל עכו בא. אנחנו עדיין ב-2-0 לזכותה של הפועל רמת גן שכל הזמן מחזיקה בכדור, אבל להגיד לכם בכנות, למצבים היא לא מצליחה להגיע, היא פשוט... הפועל אקו מובילה כמובן 2-0, רמת גן שולטת, מחזיקה בכדור, אבל לא מצליחה באמת להגיע למצבים. קרדיט גדול לאלון זיו. אולי עכשיו, הנה הכדור מגיע לגולן, או שלא. אבודי. איזה יציאה קדימה, טובה, ולידיים של השוער. עזת חלילה. טל בנש. לאחור. לירין אברהם. בנש. מתחיל את התנועה יפה מאוד. אבי דור. קרוב. חילוף. מאיר כהן. עם קומו של נחמיאס. מאיר כהן בעונה שעברה בנוער 21 שערים. אולי קצת ירגיעו את הרוחות שם. פתאום לשופט ניתה עבודה אחרי העבירה האחרונה. בנש לרמת גן, מגביה אל האמצע, ההרחקה הראשונה דרך קולני גם שם, אולי יעקב תוכל להניש. אבודי הולך לכיוון הצד, לכיוון האגף, קולני לצד השני, נהדר, מיקיאזו באמצע, עזת חלילה מחכה למסירה, עכשיו מקבל, שוב ליאזו.
מסירה אל האמצע לקונסטנטינוס. קולני. לא עולה יותר מדי למעלה. קולני הפעם מגיע. אבודי. אמזלג. זה טוב. אנס מחמיד. מה עושה מחמיד? עובר אחד. מחמיד מוציא. אבל אין שם רגל לבנה. עוד לא הסתיים. שוב הפועל אקו. עם ג'ואל דמאו. חלילה. מה עושה חלילה? מכניס אל האמצע. והנה, מצליח להוציא מזה קרן. יובנוביץ' מרחיק. הם מתוסכלים לגמרי. הקרן של אקו עולה למעלה. קולני ינסה לחטוף או לפחות לעשות עבירה שתעצור שם את ההתקפה הזאת, אבל לא כל כך מצליח. שוב אקו עם ההגבהה לתוך הרחבה. יובנוביץ' ראשון. הנה התקפה שיכולה להיות טובה להפועל רמת גן. שרון, למי הוא מכוון? הנה בא הכדור שלו. טוב מאוד. אבידור, כמה שהוא מהיר. האם זה גול לרמת גן? וואו. זה כדור שמגיע לבני ברק. דקות לסיום המשחק, ל-90. בנש. למלול. בנש. שוב בנש. כדור חוץ לתוך הרחבה. יש עוד זמן להפועל רמת גן לחזור, אבל היא פשוט לא מצליחה לאיים על השער. עוד ניסיון אחד, אולי בכל זאת. ירין אברהם חילץ כדור יפה. זהו מלול. צלי שמחכה למסירה מאחור, עכשיו מקבל אותה. יובנוביץ'. גולן מנסה להסתובב, יש לו טכניקה טובה, נופל, לא מקבל שריקה לעבירה. בנש עוצר. כדור בסוף מגיע לחוגי. הנה בא הסיבוב, יוצא החוצה, לא למלול. אמזלג. קונסטנטינוס. עכשיו רמת גן צריכה לרדת מהר להגנה. עזד חלילה. אצלו ברגליים. אנס מחמיד באמצע. חלילה. מנסה לעבור. בועט. לידיים של השוער. לטל בומשטיין. בנש.
קדימה. בנש. כדור ארוך. עלייה טובה של הגנת אקו. והנה שובי גם חוטפת את הכדור. עם אבודי. רק אנס מחמיד איתו. הנה בא הפס. מחמיד, טוב מאוד, נופל. שופט אומר כלום. יובנוביץ' ראה ראשון. צלי שר. חוגי. צלי שר, כדור אל האמצע, נופל. שופט אומר כלום. נדב משיח עומד להיכנס. יוצא יובל אבידור. למה אבידור לא מגיע מהאמצע? 85, חילוב בהפועל המדיין, יוצא מספר 11, יובל אבידור. נדב משיח. מחליף אותו מספר 8, נדב משיח, בהצלחה נדב. נדב משיח עוד שחקן מהנוער. אילוז עם הבעיטה קדימה. משיח עם כדור החוץ. זה טוב לחוגי אל האמצע. אף אחד לא יכול לקבל את זה. כדורים ילכו כל הזמן לכיוונו של מאיר כהן, למספר 22 של הפועל רמת גן. הנה באה הקפצה, כדור מתגלגל לאיתו החוצה. ארבע דקות וחצי ל-90. הזו, מוצא את הכדור החוצה. בנש. עידו שרון לצד השני, לשמוליק מלול. צלי שר. ההקפצה הזאת לא מובילה לכלום. יוצא החוצה. יכול להגיע לאבודי? אולי בכל זאת הפועל רמת גן תצליח לייצר לנו משהו? לא, אם זה תלוי באקו. לאחו. אברהם. כל השחקנים של הפועל רמת גן בחצי המגרש של אקו.
אבל זה לא עוזר להם יותר מדי. אברהם בנש עובר יפה, כדור לאחור לעידו שרון, יובנוביץ', חוגי, הנה בעיטה של יובנוביץ' למעלה. אולי עכו תפתיע עוד? כן, הנה כדור חוץ לזכותה. מקיה זו אנס מחמיד עם הכדור מנסה להתקדם עוד צעד אחד, וזה היה צעד מיותר. כדור ארוך, שרון למלול, סלישר, 4 דקות תוספת זמן מעכשיו. תוספת זמן למשחק 4 דקות. בנש, יובנוביץ', מלול, כדור זה יצא החוצה. בני מזכיר בסיום, live view, מצלמה, מיקרופון ופנס. פצוע על הדשא. הנה חילוף נוסף באקו. יוצא מספר 9. אז התחלה לילה. מוכנה עליין. נכנס. קולני. ניסיון של רפול רמת גן לצמק את התוצאה. אוקיי,
רגע, אולי עכשיו רמת גן בכל זאת, בתוך הרחבה, יציאה טובה של אילוז. בנש. הנה הניסיון עם היציאה קדימה עכשיו של רוחן עליאן. זה צריך להיות כרטיס וזה יהיה כרטיס בצבע צהוב, למזלו של בנש אגב. כדור ארוך, פשוט מעיף אותו. ארבע דקות הסתיימו. רגע, זה מסוכן. למלול. שופט יוסיף פה עוד כמה שניות. הבת שלנו על שלב ססון השופט. סלישר. שרון. אל האמצע, ובכל זאת אולי הפועל רמת גן בתוספת הזמן תצליח לכבוש. לא אם תשאלו את מיקי הזו. קרן. קרן נוספת. כדור עולה למעלה. ניסיון של רמת גן בכל זאת. כנראה שלא. המשחק מסתיים. 2-0, הפועל אקו מנצחת. פועל רמת גן, 270 דקות, ללא שער. פועל רמת גן מפסידה משחק בית. קח כמה שוטים בני ואז נרד.